שגרירי הונגריה שכיהנו בישראל העניקו ל-140 אזרחים ישראלים יוצאי תנועות נוער בהונגריה אותות ותעודות הוקרה. מה גרם לממשלות הונגריה לאתר אזרחים אלה? עלינו לחזור אל האירועים שהתרחשו בהונגריה עשרות שנים קודם לכן, ב-1944, שנה בה הושמדו מרבית יהודי הונגריה. בשנה זו התארגנה מחתרת תנועות הנוער הציוניות להצלת יהודים מציפורני ההשמדה ורשמה דפים מזהירים בדברי ימי יהדות הונגריה. דוד גור היה אחד מפעילי מחתרת תנועות הנוער, ודרך עדותו האישית המרתקת ייחשף הסיפור הייחודי והנועז. דוד נולד ב-1926 בהונגריה, בעיירה בשם אוקיין, למשפחה יהודית עמידה. אביו היה סוחר תבואה. באזור מגוריו חיו יהודים מעטים, ודוד למד בבתי ספר כלליים, לרוב כיהודי בודד בכיתה. עשיתי את הבגרות, זה היה ב-1943. המלחמה כבר הייתה בעיצומה. האווירה הייתה מאוד נגד היהודים. בעיירה הקטנה שלנו אין מה לעשות ליהודי כמוני, אי אפשר ללמוד מקצוע ואי אפשר לעשות שום דבר, גם לא היה נוער יהודי. גמרתי את הבגרות בגיל 17, עברתי לבודפשט. אני החלטתי כבר בגיל 14-15 שאני אסע לפלסטינה, מאחר שמקומי לא בהונגריה. כדי להגיע לישראל, לפלסטינה דאז, אדם צריך מקצוע. עבדתי כשוליית בניי וקיימתי את עצמי ופרנסתי את עצמי. אני הבנתי והרגשתי שזה לא מספק אותי. נרשמתי לסרטוט טכני בערבים. מבלי לדעת זאת, לבחירה בקורס של סרטוט טכני הייתה השפעה גורלית על מהלך חייו של דוד. בעקבות קורס הסרטוט, הוא הוצב בצומת דרכים מרכזי של מפעל הצלה אדיר מימדים. אחרי חודש או חודשיים שהגעתי לבודפשט, אני החלטתי שאני צריך למצוא תנועה ציונית. ואז הצטרפתי לתנועת השומר הצעיר. שם פגשתי פליטים מסלובקיה, דוברי הונגרית, והם סיפרו מה קרה ליהדות סלובקיה ומה קרה להוריהם. זה בשבילי היה עולם רחוק, עולם משונה ועולם זר, ולא יכולתי לקשור לא את עצמי, לא את הסביבה שלי ולא את הונגריה, שגם פה זה יכול לקרות. לנו זה לא יקרה. בתחילת 1944 מתקפת הנגד הסובייטית הייתה בעיצומה, והצבא הגרמני נדרש לחזק את קו ההגנה המזרחי. לכן, ב-19 במרץ 1944, פלש הצבא הנאצי להונגריה, והיחידה המיוחדת של אייכמן החלה לפעול לקראת ביצוע הפתרון הסופי של יהדות הונגריה. הכיבוש הגרמני בא כהפתעה להונגרים וגם ליהודים. תנועות הנוער הציוניות חשבו על זה והיו מוכנים בצורה זו אחרת. הנהגות תנועות הנוער הורו לחבריהן, בני 17 ומעלה, לרדת למחתרת, לעזוב את הבתים בהם גרו כיהודים, להשיג ניירות של נוצרים, לעבור לגור בדירות אחרות כנוצרים. על כל אחד הוטל לסגל לעצמו זהות חדשה, לא יהודית. ראשית לכל, הם השיגו תעודות לידה נוצריות. אני גם הוצאתי עבור עצמי תעודה על השם פרקש טיבור. אני גרתי אז, מזה חצי שנה, עם חבר בדירה אצל יהודים. לאחר שהשגנו את הניירות שלנו במרשם התושבים, אנחנו הלכנו לגור למקום אחר בתור גויים. הנהגות תנועות הנוער הציוניות הבינו שהגרמנים יחזרו על מה שעשו ליהודים בכל ארצות אירופה, וכי גורל דומה צפוי גם ליהודי הונגריה. יהדות ערי השדה הייתה מנותקת ממקורות מידע. מחתרת תנועות הנוער שלחה אליהם שליחים כדי להזהיר אותם, כי הם עומדים לפני סגירה בגטאות וגירוש שסופם השמדה. השליחים הציעו לצעירים דרכי מילוט, כסף ותיעוד מזויף. הבשורה המרה שהביאו השליחים התקבלה לעתים בספקנות. היו שלא האמינו והיו שהחליטו להישאר עם משפחותיהם. תוך 7 שבועות גורשו היהודים מערי השדה.
היה זה ביצוע הגירוש וההשמדה המהיר ביותר בכל ארצות אירופה. אחדים מחברי המחתרת עסקו בבחירת המועמדים להברחה לרומניה ובהכנתם למסע. איך עולים על הרכבת, איך מתנהגים ברכבת, איך פוגשים את המבריח בעיירת הגבול, איך מעבירים את הלילה, איך עוברים את הגבול ואיך יודעים שהגיעו לצד השני. התנועה החליטה למסד בית המלאכה לניירות מזויפים. דוד, בשל לימודיו כסרטט טכני, צורף לצוות בית המלאכה, שעסק בהכנת התיעוד המזויף, בתחילה כמתלמד, ואחר כך כאחראי לפעילות בית המלאכה. עבדו שם בקדחתנות, עד שאחת השכנות בישרה להם. בדיוק היו פה הבלשים וחיפשו אתכם. אנחנו די נבחרנו, למען האמת, מכך שלא עמדנו מעמוד מאחורי זה. הם ארזו מיד את כל הציוד במזוודה אחת, ולאחר התלבטות החליטו להסתיר אותה בדירתם של יואל והנזי ברנט. עוד באותו הלילה, בלי שום קשר למזוודה, המשטרה נכנסה אל דירתם של הברנדים, ערכה בחיפוש ועצרה את הנזי ברנט. האמא של יואל ברנט נשארה בדירה. אני התנדבתי לגשת לדירה, אבל כדי שמישהו ידע שאם קורה לי משהו, אז משה אלפן בא אחריי, מרחק מסוים,
עם אקדח טעון בכיס. ואני עליתי לדירה, דפקתי בדלת, הגברת ברנד אומר, אני שמתי את המזוודה מתחת למיטה שלי ושם לא חיפשו. נתנה לי את המזוודה, עלית על החשמלית ומשה אלפן ליווה אותי במרחק מסוים כדי לדעת שאני אגיע למחוז חפצי. היא החליטה שאני תמיד צריך לגור עם מישהו, ואם אני לא מגיע בערב, סימן שקרה לי משהו. קיבלתי את ההזמנות, או באותו יום או למחרת סיפקתי את הסחורה. את התעודות העיקריות היו תמיד תעודת הרשמה משטרתית, תעודת לידה, או יותר מאוחר תעודה שמעידה שהאדם עובד במסגרת התעשייה הצבאית. תוך כדי העבודה למדתי גם את השיטות, גם איך להכין חותמות, גם איך להזמין חותמות, גם איזה מספור צריכים לתת לתעודה מסוימת. הונגריה הייתה הארץ היחידה בכל אירופה הכבושה איפה שהתנועה הציונית החלשה, הקטנה, הזעירה, הנרדפת, במקום להיות נעזרת על ידי חוגים מקומיים מתנגדי המשטר, היא שעזרה לחוגים האלה. הורטי, עוצר הונגריה, רצה להפסיק את הברית עם גרמניה הנאצית. הוא שלח את אנשיו לברית המועצות ולמעצמות המערב. הניסיון היה שקוף בפני הגרמנים, וב-15 באוקטובר 1944 אסרו את הורטי והכתירו את פרנס סלאשי, מנהיג מפלגת צלב החץ הפשיסטית, לראש הממשלה. מחצית משטחה של הונגריה כבר הייתה כבושה בידי הצבא הסובייטי. רחובות בודפשט נשלטו על ידי כנופיות הבריונים של מפלגת צלב החץ. חברי מחתרת תנועות הנוער התחפשו מיד לאנשי צלב החץ, פטרלו ברחובות העיר ושחררו יהודים באמתלות שונות מידי הכנופיות הפשיסטיות הרצחניות. הם היו יותר גרועים מהגסטאפו. יהודי בודפשט היו בבתים מסומנים, מרוכזים, לא היה גטו. בא השלטון של אנשי צלב החץ, הכל התהפך. נכנסו לבתים, הוציאו אותם, גרשו אותם, ירו בהם ליד הדנובה. אחמד חזר והתחיל לארגן את גירוש יהודי בודפשט ברגל. ללא מזון, ללא מחסה, ילדים, זקנים, ומי שלא החזיק מעמד, נורא בדרך. התחילה הפאניקה, והתחילו הבקשות של כל היהודים. התחילה לחץ בעבודת בית המלאכה לנראית מזויפים. הגברים ההונגריים שלא שירתו בצבא, גויסו לעבודה בחפירת ביצורים ובפינוי הריסות. היה דרוש סיפור כיסוי אמין, נימוק משכנע למה אנשים צעירים, חייבי גיוס, נמצאים יום יום בבית המלאכה המוסווה. הוא היה זקוק למקום שקט, מקום נסתר בפני כל חברי המחתרת. פרט לצוות הפעילים בו ולמקשר אחד שתפקידו היה להביא את ההזמנות ולאסוף את הטיוט שהוכן. כך רצו להבטיח שבית המלאכה על אנשיו וציודו לא ייחשף ויפול בידי השלטונות. במשך 10 חודשי קיומו נדד בית המלאכה והחליף 15 מקומות לפי צרכי ההסוואה, הקונספירציה והבטיחות. בתקופת שלטון צלב החץ התרחבו פעולות המחתרת בשני כיוונים נוספים, בית הזכוכית ואחר כך בתי הילדים. לוץ, קונסול שוויץ, הנפיק 7,800 כתבי חסות שוויצרים שנקראו שוצפסים. בעלי השוצפסים הוכרו כאזרחים מוגנים על ידי ממשלת שוויץ.
חברי המחתרת החלו להדפיס ולהפיץ שוטספסים מזויפים. בתחילה כ-10,000, אחר כך הוסיפו עוד ועוד, ולקראת שחרור בודפשט על ידי הצבא הסובייטי, היו בידי 120,000 יהודים שוטספסים שהודפסו והופצו על ידי המחתרת. חברי המחתרת מסרו שוטספסים כאלה לכל דורש, גם למגויסים היהודים ששירתו בפלוגות לעבודות כפייה. שוטספסים אלו מנעו לא פעם את שליחת המגויסים לגרמניה ולמחנות המוות. רוגל מי מרחק ואומה אדמה ושירינו מחרים את הקר. בתקופת שלטון האימים של צלב החל, בחודשים אוקטובר-דצמבר 44, התהדקו הקשרים עם קבוצות האופוזיציה ההונגריות. בעזרת אחת הקבוצות התמקם בית המלאכה בבניין בודד של ספריית אגודת הסטודנטים הפשיסטית ברחוב ברוש. הזוועה מצוינת בקמפוס באוניברסיטה, בסביבת אנשים צעירים בגילאים של צוות בית המלאכה. במקום זה, בביטחון סביר, התנהלה עבודה קדחתנית כדי לענות לדרישה הגוברת של לקוחות בית המלאכה, מחתרת תנועות הנוער הציוניות וקבוצות ההתנגדות ההונגריות. העלמו הפתאומי של איש המחתרת, המקשר עם בית המלאכה, טרף את הקלפים. יש חוק בלתי כתוב במחתרת שאם למישהו קרה משהו, אנחנו קודם כל מניחים את הגרוע ביותר ונוקטים את אמצעי הזהירות והבטיחות. באותו ערב אנחנו ארזנו, אנשי המחתרת הלא יהודים היו במצב ביש. כל יום היינו חייבים להחליף תעודות כדי לאפשר לפעילים האנטי גרמניים להישאר בבודפשט. הם ניסו לעזור, אבל לא מצאו לנו מקום. הדרישות המשיכו להתמיד, ואפילו איומים. נאמר לנו שאנחנו מסרבים לעבוד, ואנחנו מחבלים במאמץ להציל אותם. אחרי המלחמה, נעמיד אתכם לדין על חבלה, איימו נציגי קבוצות ההתנגדות על הנהגת המחתרת. הם בעצמם חיפשו והציעו פתרונות חלופיים, אבל לא נמצא מקום מתאים. בבודפשט וסביבתה התרחשו אירועים דרמטיים. הצבא האדום צר על העיר. משרדי הממשלה ומפעלי התעשייה פונו מערבה. הגברים גויסו. פעילות בית המלאכה הייתה חייבת להימשך במקום חדש ומוסווה היטב. חבר הצוות, מיקי לנגר, העלה רעיון. הוא יבדוק את האפשרות להתמקם בסניף משרד מהנדס העיר ברובע השביעי, שעמד בעבר כסרטן. מוסד עירוני מוכר, מקומו ליד שדרה סואנת, נראו תואמים את הדרישות. מיקי ניגש ובירר. עובדי המשרד הצעירים שירתו בצבא, מנהל עבודה מבוגר ישב לבדו במשרד השומם. הם היו מוכרים האחד לשני. מיקי דיבר איתו בגלוי, מנהל העבודה נתן את הסכמתו.
וביום 21 לדצמבר 1944, שלושת חברי צוות בית המלאכה, עמוסים בשש מזוודות, עברו למשרד מהנדס העיר והניחו את המזוודות בחדר צדדי קטן. עשו חיפוש במשרד ולא מצאו שום דבר. פתאום רואים את השש מזוודות. פותחים את המזוודות וגם כן לא מבינים שום דבר. תופסים. היו שם סרטי יד של אנשי צו החץ. וזה הדליק להם אור אדום. אז פתחו את המזוודות וראו שזה יש חותמות ונערות מזויפים. ואז התחילו להבין שזה לא סתם יהודים. גם המשטרה פחדה מכנופיות צלב החץ. לכן פנתה אל המפקדה שלהם ודרשה לטפל בעניין. המפקדה שלחה לבית כיתת כוננות. פתאום פורצים את הדלת, שבעה אנשים חמושים מכף רגל עד הראש, נכנסים ומתחילים להרביץ לכולנו. גם לבלשים וגם לנו. אחרי שהתבררה עם הטעות, הרביצו לנו עוד פעם בגלל זה שהחבריהם קיבלו מכות. אז אמרו, תיקחו את כל המזוודות ואנחנו הולכים למפקדת הרובע. זה כבר היה חושך. אנחנו לקחנו את המזוודות, לקחנו על כתפינו, וכל אחד היה בכיס שלו תעודת הרשמה משטרתית, על מקום מגורף האמיתיים. אני באותו זמן גרתי עם משה אלפן. בדרך על המפקדה, בחסות החשיכה, לעשו ובלעו שלושת חברי צוות בית המלאכה את תעודות ההרשמה. כך הם הצליחו להסתיר את מקום מגורי חבריהם. דוד, שכונה פרקש טיבור, השתמש בשבועות האחרונים בשם נוסף, רפוש. שם זה היה ידוע רק למשה אלפן. לשם רפוש יש חשיבות גדולה בהמשך. כשדוד לא הגיע הביתה, משה עזב מיד את הדירה. אנשי צלב החץ החלו לחקור את החבורה. הם לא היו חוקרים מקצועיים והתרכזו בעיקר במכות, בידיים, במקלות, בכיסאות, בחמת זעם. כשהגיע תורי, אז החליטו משום מה שאני צריך להגיד להם איפה בית הדפוס הקומוניסטי המחתרתי. והם נתנו לי מכות רצח שאני אגיד להם. אני לא יודע אם הייתי אומר להם אם אני יודע, אבל כמר שלא ידעתי. לא מסרנו אף כתובת, אפילו כתובת של בתים יהודיים ידועים. הסיפור הזה הלך כמעט עד הבוקר, כל הלילה. הם התעייפו. אנשי צלב החץ החלו להשתעשע עם החותמות הצבעוניות שנמצאו במזוודות. בודפשט, תחת המצור של הצבא האדום, הייתה מופקזת ומופצצת ללא הפסק. הייתה סכנה ממשית להסתובב ברחובות. מטה המחתרת החליט לנקוט בכל האמצעים כדי לשחרר את האסירים. שני קצינים, אחד שמו היה סגן בלשה. התחיל מיד, מאיזה תנועה אתה? אז אני אומר, השמר הצעיר. או, אני שמח מאוד. סוף סוף גם מהשמר הצעיר יש פה מישהו. יש פה מהדרור, יש פה מהמקב הצעיר. הסתבר, אחרי יום ימיים, שהיו שם שלושה בונקרים של דרור, נפלו ונתפסו. ביניהם גם המנהיגות, כל המנהיגות של תום הדרור. הם כבר היו איזה שבועיים, שלושה אחרי חקירות, וכל המידע, מה שאפשר היה לדעת על המחתרת, על הפעילויות, הם כבר ידעו. יושיבו אותי בכיסא חשמלי והתחילו לחשמל אותם. זה חוויה בלתי נעימה ובלתי רגילה. אדם לא שולט בשום דבר. לא בעברים, לא בריר נוזל, העיניים דומות, כל כולי ברעד, ואני לא שולט בשום דבר. לא במחשבות, לא בתנועות, לא ברפלקסים, בשום דבר, והם נהנים. יותר מהר, יותר לאט,
אחר כך עוד פעם חקרו ועוד פעם חקרו. הם לא התאמצו יותר מדי. אני הייתי רק איזה פריט בשורה שלמה של חקירות שלהם. קציני ז'נדרמריה הפרידו בין יהודים ללא יהודים, והעצורים הבינו שגורלם נחרץ. כאשר נודע להנהגת המחתרת שהצוות והתחולה של בית המלאכה נתפסו, התגייסו מיד לשחרור אנשי הצוות שנותרו בחיים לאחר החקירה האכזרית של הלילה הראשון. למחרת פותחים את התאים, ואז אני פוגש אנשי דרור, ואז אנחנו החלפנו את האינפורמציה הראשונה. הם סיפרו שהיחידה המיוחדת של החוקרים עזבו בכיוון גרמניה, והבית הסוהר הזה עכשיו לבד רק עם פיקוד אזרחי, אין יותר פיקוד צבאי. פתאום הסוהרים מזמינים אותנו בשורה, ובא קצין סגן עם שני סמלים ומקרים שמות. שואלים את הסוהרים, אומר, אלה שמקרים את שמם, הוצאים אותם להורג. הקצין מתחיל להקריא שמות. פתאום אנחנו שמים לב שהשמות האלה לא מתאימים לשום דבר. יש שמות יהודיים, ויש שמות של כינוי, ויש שמות מחתרתיים, ויש שמות כאלה וכאלה. ואנחנו התחלנו להבין שמישהו שהרכיב את הרשימה, הוא לא ידע באיזה שמות האנשים פה עצורים. ולכן הוא נתן את השמות האפשריים שהוא חשב עליהם. אף אחד לא יצא מהשורה. עד שמגיע לשם פרקש רפוש דיבור. זוכרים? רק משה אלפן הכיר את השם רפוש. מבצע השחרור היה יצירתי ונועז. מניעת גילוי מאגר המידע, כל סודות המחתרת וקבוצות ההתנגדות שהיו בידי צוות בית המלאכה, הציבה בראש סדר העדיפויות את דחיפותו והצלחתו של המבצע. היו פה שתי בעיות. א', לא היינו כסף. הם ביקשו לא פחות ולא יותר מ-300 נפוליאונים. 300 נפוליאונים זה אז הון עתק. הון עתק. והדבר השני זה היה הביטחון. בסדר, אז יוציאו את האנשים האלה, יארגו אותם. אתה לא יודע בדיוק מי הם. אני זוכר דיונים של אולי יומיים. ישבנו ודנו והתעמקנו, ניתחנו, מה עושים? אז הסקתי 300 נפוליאונים. בשוק השחור. הפשיטו אותנו, לא נשאר לנו שום דבר אחרי הדבר הזה, אפילו גרוש על הנשמה, אבל ידענו, סוף המלחמה. עשינו את ההחלטה הקשה לנסות לשחרר את הנשים האלה. וחיכנו ניירות, צף תנועה, האבטלה הייתה שזאת קבוצה של מחסלים הונגרים, שלוקחת את האנשים מבית הסוהר על מנת לחסל אותם. ישר הובלתי את החבורה לכיוון רחוב וקרלך, ושם חיכו לנו חברינו בשער. במוחרת הלכו עם הרשימה שאנחנו הכנו, כל אלה שישרנו שם חברים, והוציאו עוד 100. הוצאו 117 אנשים מבית סוהר הצבאי המרכזי בבודפשט, שזה היה ללא תקדים בכל תקופת השלטון הנאצי בהונגריה. זה היה המקרה היחידי והמקרה הגדול ביותר. בתום הקרבות היה בידי אלפי יהודים בבודפשט ובפלוגות לעבודות כפייה מסמך כלשהו, פרי יוזמתה של המחתרת. השחרור הביא לחידוש הפעילות של תנועות הציוניות, גם הנוער וגם הבוגרים. מרבית היהודים ששרדו הבינו שצריך לעלות לארץ.
látogatása után Rákosi elvtárs megköszöni a jó kívánságokat és felszólalását, így fejezi be. A fegyveres alakulatok nevében מפעל ההצלה הייתה דרך התנגדות היעילה ביותר בתקופת השואה. מחתרת תנועות הנוער הציוניות בהונגריה הצילה עשרות אלפי נפשות ממוות ודאי. זה היה ניצחון כביר על כוחות החושך. אנשי המחתרת, חברי תנועות הנוער, סיכנו את חייהם יום יום על מנת להציל יהודים. שלחו 200 מתנדבים לערי השדה וליחידות לעבודות כפייה כדי להזהיר את היהודים מהגורל הצפוי להם. הציעו לצעירים פתרונות מילוט, הבריחו 15,000 יהודים לרומניה, ובכך הצילו אותם מגירוש לאושוויץ. אנשי המחתרת הדפיסו והפיצו 120,000 תעודות חסות שוויצריות שהצילו אלפי יהודים ממוות בטוח. הקימו 55 בתי ילדים עבור ילדים שנקראו מהוריהם, דאגו לביטחונם, להזנתם ולחינוכם. בתום הקרבות שרדו 6,000 נפש בבתי הילדים בבודפשט. אנשי המחתרת רכשו מזון, דאגו לחלק אותו לנצורים בבית הזכוכית, בבתים המוגנים ובגטו. המחתרת סייעה בידי קבוצות ההתנגדות ההונגריות. בית המלאכה המרכזי לניירות מזויפים סיפק אלפי תעודות חיוניות לכל מבצעי ההצלה של המחתרת. את מבצעי ההצלה הנועזים ביצעו בני נוער מאורגנים בתנועות נוער ציוניות וללא הוראה מגבוה או מבחוץ. לפעילי המחתרת היו אמצעים והזדמנויות רבות להציל את עצמם, אולם הם בחרו להישאר בגיהנום ולהציל אחרים. הייתה זאת דוגמה מובהקת לסולידריות יהודית אנושית. מאז שהשתתפתי בפעולות ההצלה של המחתרת, הרגשתי מחויבות עמוקה לחבריי, להנציח ולהפיץ ברבים את מעשיהם הנועזים. בשנת 1984 התארגננו ותיקי המחתרת לשעבר והקמנו עמותה לחקר תנועות הנוער הציוניות בהונגריה. אנחנו עסוקים מאז באיסוף עדויות ומסמכים, מפרסמים ספרים בשלוש שפות, מפיקים סרטי תעודה על דמויות פעילי מחתרת, על קבוצות ועל מבצעי הצלה, משיגים תעודות הוקרה לאנשי מחתרת של שנת 1944 מממשלות הונגריה ומהמוסדות בארץ. כך הפכה העמותה לגוף היחידי בעולם העוסק ומפיץ באמצעים מגוונים ומנציח את התופעה ההיסטורית של מפעל הצלה הגדול ביותר של יהודים שהצילו יהודים בעת מלחמת עולם השנייה. Hey, no.